ואנחנו ממשיכים עם מירי רגב, כי מישהו צריך. אוגוסט עכשיו, פגרה בכנסת, ומישהו חייב לשמור עליה, שבוע תורנו. קדימה, קדימה, בואו נראה מה קורה עם מירי רגב. לא יכול להיות מצב שבמרכז תל אביב מונפים דגלי פלסטין, קוראים שהידים נוערים לירושלים, אנחנו נפדה את פלסטין בדם ואש. חברים, זאת הסתה, זה מצב שהוא בלתי אפשרי. זה שהשמאל חבר לערבים, זה בעיניי גם כן אבסורד. אני בטוחה שרבין מתהפך בקברו, שהוא רואה מה קורה. אם היה רואה מה היה קורה בכיכר רבין, שהפכה להיות לכיכר שבה מונפים דגלי פלסטין. טוב, זה גדול עליי, שמישהו אחר ייקח אותה. באמת, נראה רגב. מכל מה שיכולת להגיד אחרי ההפגנה של ערביי ישראל נגד חוק הלאום בכיכר רבין במוצאי שבת, זה מה שבחרת להגיד? רבין מתהפך בקברו? את זוכרת איך הוא הגיע אל קברו? את זוכרת למה כיכר רבין נקראת כיכר רבין? כי אני זוכר שגם בסיפור ההוא הייתה מעורבת הפגנה במוצאי שבת. אני זוכר שלפני הרצח היו דגלי פלסטין. הנה, מירי, תראי, והיו קריאות בדם ואש. מירי, תראי. וזה, חברים, זאת הסתה. אבל כמו שאומר המשפט הידוע, קצת הסתה עוד לא הרגעה אף אחד. נכון, מירי? קח את הדוגמה של הסודנים. עמדתי מעל במה ואמרתי, הסודנים, פשוט שהסודנים בחברה הישראלית כמו סרטן בגוף האדם. רבין אמר את זה על ההתנחלויות, לא קרה לו כלום. ההתנחלויות לרבין? שילם אחר. לא הרגו אותו בתקשורת. לא הרגו אותו בתקשורת. טוב, חשבתי על זה, הגעתי למסקנה, היא לא יודעת מי זה רבין. היא יודעת להגות נכון את המילה רבין. רוב הסיפורים שלי יודעת להיית אותה. אין שם תתת ותף המבלבלות האלה. בשביל מה צריך את שתיהן? הן נשמעות אותו דבר. אבל בואו נראה, בואו נראה, פעם אחת בואו נראה את מירי רגב משתמשת במילה רבין נכון במשפט. בואו נלמד אותה, בואו נלמד אותה. זאת לא אשמתה, היא הוסללה להיות שרת התרבות. בואו פשוט נעזור לה, נסביר לה מי זה רבין. זה לא יהיה קל, כמובן, מכמה סיבות. סיבה ראשונה, היא לא צופה בנו. היא לא רואה גב האומה, היא מעדיפה נינג'ה ישראל. כן, השלב של הצמיגים התלויים הכין אותה טוב להידחף לעמדת אומלטים בליכודיאדה. היא לא צופה בנו. אבל אנחנו לא נוותר עליה. בואו נכניס למסרים על רבין, נשלב את הביוגרפיה של רבין בתוכניות שהיא כן רואה, במוזיקה שהיא כן שומעת, בתחומים שמעניינים אותה. קדימה, תתחיל. אני ראיתי את מירי רגב אומר את הדברים המטורפים האלה, ואני אמרתי לעצמי, מירי, זאת מתיחה? היא אמרה שהכל תוצאה משיזוף וחשיפת יתר לשמש. אני לא יודעת, השמש ההרסנית הזאת, חלילה, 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 שלא תחלה באריטרי. אני לא עושה בדיחה. אני לא עושה את הבדיחה, איזה פרצוף יש לך לדבר על רבין. ואני לא עושה את הבדיחה, מה שווה הפרצוף שלך אם את לא יכולה לשלוח. קדימה, מירי רגב, היא משתמשת הרבה בשם רבין, אבל היא לא יודעת מי הוא היה. בואו אנחנו נלמד אותה, נכניס למסרים על רבין, נשלב את הביוגרפיה של רבין בדברים שבהם היא כן מתעניינת. אני לא יודעת אם הוא שמע בבית אום קולטום, אבל גם את רבין אני זוכרת בתמונות עם כפייה של ערבים. מירי, את אמרת, פיצחנו את השואה, ורבין הוא גם היה שיקור. כששואלים את מירי רגב על טרנטינו, והיא מתחילה לצעוק, רגע, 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 ומאבדת את זה, אפשר ללמד אותה שגם רבין קרס בתקופת ההמתנה. מה עשה רבין בתור המטכ"ל? בואי נגיד שבלעדיו, אם היית לובשת שמלה של ירושלים, בירת ישראל, היו רואים לך את כל השועפאט. כל הג'אבל ממך בבחוץ. מה את לא עושים לך? מירי רגב היא אוהבת להשתתח על קברים, אולי כשהיא משתתחת נזכיר לה שאם רבין היה משתתח, יש סיכוי שהוא לא היה מגיע מוקדם כל כך לקבר. לפני שהוא נרצח, רבין שר שיר לשלום עם מירי אלוני, זה קל לזכור מירי,
מירי אלוני, אבל איפה עדן בן זקן? אפשר ללמד את מירי רגב מי זה רבין מתוקף תפקידה כשרת הספורט, כי רבין הוא כמו כדור באולינג, יש לו שלושה חורים והוא מתהפך. זה כאילו פגיעה בזכרו של רבין, אבל זאת הדרך היחידה להסביר למירי רגב מי הוא. נכון. אז מירי, זה נכון שהפגינו עם חולצה של מסי עם קטשופ עליה, אבל על הדף עם המילים לשיר לשלום כשרצחו את רבין, זה לא היה קטשופ. הכל נקבע לעגבניות אחר. רבין הוא כמו תום קרוז, הוא עושה את הפעלולים בעצמו. כדי שהיא תלמד על רצח רבין, אז כשמירי הולכת לבלות עם החברים שלה מלה פמיליה במשחקים של ביתר, הם יכולים להוסיף שורה לשיר, מי שלא קופץ אדום, גם מי שלא מתכופף. כל פעם כשאת מתראיינת על התרבות שספגת בבית אבא, תזכרי שנכון שג'ו אמר מרוקאי, אבל רבין אמר ש... האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרט. רבין כנער למד בכדורי. וזה כבר יותר קשר משלך יש לספורט. רבין זכה לפרס נובל, אולי אפשר להשחיל את ההישג הזה איכשהו ללוח תוצאות של הליכודיאדה? בטקס המשואות הבא, כשמירי תנסה להיצמד, ככה להיצמד לשר נתניהו, אז על הכיסא לידה יש שלט, יצחק רבין שירת עשרות שנים בצהל ונלחם בשטח, בכל החזיתות, ולכן כשהוא חזר הביתה הוא לא תמיד נראה שמור. פעם באה שמירי מגיעה להופעה של אייל גולן, אז שיוסיף לשיר שישי בצהריים, הראש קצת מסתובב, הלב מרגיש רעב, בירות שמש זה שילוב כואב, גם כדור בגב. תלמד ככה, תלמד סוף סוף. אייל גולן חושב גרסה של השיר האהוב שלו, צליל מיתר, שהיא מסכמת את הביוגרפיה של רבין, וכעת השיר. זהרו להפרני, אבל... יש פלייבק? יש תזמורת? יש... מה זה משנה? הייתה בצליחה לשיר לפי... הם בחוץ, אבל אני... לכו הביתה, עזבו. אני מסתדרת לבד. הקפלה, הקפלה. הקפלה, רק תנו לי את התו, פאדיאז. אוקיי. היה בפלמ"ח, רמטכ"ל גם היה הוא, גם שגריר בארצות הברית לפני נתניהו. שר ביטחון, וראש ממשלה היה פעמיים. אז לפתע עבר להרצל בירושלים. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שהוא יתרון גדול מבחינה הפקתית בתוכנית. כי כשמשתמשים בתוכנית טלוויזיה, בשיר, בלחן, אז צריך לשלם למלחין. זה היתרון פה. זה כל כך שונה מהמקור. אין למי לשלם. שיש לו... זה לחן עממי, זה מר לא ידוע. נסך אבל עוד שירים של אייל גולן. יש לי רק חלום לגדוע את תהליך השלום. את כל מילות האהבה אקשור בסרט, אתן אותן במתנה, אתן גם שטחים תמורת שלום. זה אני האחד שירה בליבך ושניים בגב ואחד במאבטח. שקלים שקלים עלינו נופלים, את הדולרים לאה רבין שמה בחשבון לא חוקי בארצות הברית, שבגללו רבין התפטר מתפקידו כראש ממשלה, דבר שנחשב עד ימינו לדוגמה ומופת של לקיחת אחריות פוליטית. אני רוצה להגיד עוד משהו על ההפגנה הזאת שמירי רגב התייחסה אליה. למחאה של הדרוזים נגד חוק הלאום הגיעו הרבה יותר ישראלים יהודים, כי אז הסבירו שזאת הפגנה למען לגליזציה של ערבים קלים. השבוע כשהייתה את ההפגנה והם צעקו בדם ורוח נפדה את פלסטין, אני הבנתי שלפני כמה חודשים הייתה ישיבה במטה חמאס ומישהו אמר, אוקיי, אני מבין איך פודים מדינה בדם, אבל איך פודים אותה ברוח? ומישהו אחר אמר, עפיפונים. זהו, עליתי על זה. עוד משהו על מירי רגב, נכון, זה לא היה מאוד מפתיע כשהתברר שאבא של מירי רגב קשור איכשהו בסיפור של האלכוהול המזויף, כי מי עוד יכול לעשות שמח
בטווח הקצר ונזקים בלתי הפיכים בטווח הארוך. אוקיי, תודה רבה לכם, יופי של עבודה. עכשיו מירי רגב תלמד מי זה רבין, ותעריך אותו ותכבד אותו. כלומר, עד שהיא תגלה שהוא בחר באביב.